שמי נטלי, אני גרה בצור הדסה, אני אמא לשני בנים, אור הבכור שלי ורון. נכנסתי להיריון, ההיריון היה תקין לחלוטין, אפילו עשיתי בדיקת מי שפיר ויצא תקין לגמרי, ואז אור נולד לעולם. פעם ראשונה אני אמא, לא יודעת הרבה על אימהות, אבל כבר בחודש הראשון שמתי לב שכשאור היה ישן במיטת תינוק שלו, הראש שלו תמיד היה מוטה לצד ימין, ואחרי כמה שבועות, פחות מחודש, כבר פניתי להתפתחות הילד, ולאט לאט ראינו ככל שעוברים החודשים שהפער בינו לבין ילדים בגילאים שלו רק הולכים וגדלים ומתעצמים. את בעצם מגיעה לטיפולים ולאבחונים ממש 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 רעבה וצמאה ללשמוע מה הוא כן. וזה כל פעם לבוא עם ציפיות מאוד גדולות ואפילו לפעמים קטנות, כי את מפחדת שוב להיפגע. זה בא ונותן כל פעם מחדש אגרוף בבטן, שאת חוזרת מרוסקת, הולכת לישון בכרית רטובה, וקמה בבוקר עם כוחות מחודשים, כי את מבינה שזה מה יש, שלא הוא ולא את לא בחרתם את זה. אור היה כבר בן שנה וחצי, בעצם היה הפרקוס הראשון שלו, מאוד מאוד נבהלנו, ולא באמת הבינו מה יש לו. אנחנו השתחררנו מהבית חולים עם מזרקי חירום לאפילפסיה, שלא באמת ידעו אם זה באמת אפילפסיה או לא. ובמהלך השנים האלה אנחנו עוברים המון המון טיפולים, המון המון אבחונים. לאור יש מוטציה מאוד מאוד נדירה. בספרות הרפואית העולמית יש משהו כמו בין 30 אולי היום ל-50 מקרים. לא יודעים הרבה על זה. בערך מתנהג כמו ילד בין שנה וחצי לשלוש, שהוא תלוי בזולת לחלוטין. הרבה מקומות שאתה פוגש אנשים שעוזרים לך לשקוע, אם זה בעבודה, אם זה למה יצאתי איתו בכלל מהבית, למה הילדים שלנו צריכים להיחשף לילד כזה, שזה גם קורה. לצערי עדיין זה קורה גם בארץ. אז התחלנו בטיפולים וניסינו למצוא תרופות, ובינתיים אור הגיע לבית ספר. עם המעבר מגן לכיתה א', אז גם חיפשתי לו צהרון. וזכינו בזה שהוא יהיה בשלווה. יש במקום הזה משהו קסום, ומה שעושה את שלווה מיוחד זה לאו דווקא הילדים המיוחדים שלנו, אלא האנשים שעובדים פה. האנשים שבעצם שעובדים עם לב עצום, הם לא רק בשביל אור, הם הרבה פעמים בשבילי, שלא אני פה הילד המיוחד, אבל הם רואים גם בי את הבן אדם הזה שגם צריך אוויר. ולפעמים מרגיש לי שהמדריכים של שלווה וכל ארגון שלווה וכל מי שעובד פה הם העוגן שלי. אם יש משהו שאני כאימא לילד עם צרכים מיוחדים הייתי רוצה לאחל להורים אחרים, זה שבכל הארץ שלנו יוקמו מרכזי שלווה, כי זה באמת כמו אוויר לנשימה עבורי.